קודם כל זה מרגש אותי, כי אני הרבה שנים כבר פחות מדבר, או כמעט ולא מדבר על המסע הגיאומטרי שהתחיל ב-1999, ובאיזשהו מקום נחתי ממנו מ-2015 עד היום. אז בדקות האלו ננסה להכניס אתכם לתוך סיפור מסתורי אפילו, אבל גם מדעי מאוד. אני יכול להגיד אני עושה המון, מקדם בארץ תחומים מאוד חברתיים, מאוד אקוטיים בתוך החברה הישראלית, כל התחום של טיפול בפוסט טראומה אצל גברים, מעגלי גברים, אני מנכ"ל של שבט אחים ומנהלת בית הספר ללמוד, אני עמוק בתוך תעשיית המפעל של הריפוי של הפציעה הישראלית, וכל מי שמכיר אותי פחות יודע על הזהות הזאת שבמהות ובמקור אני חוקר בתחום הגיאומטריה. אני לא ידעתי שאני חוקר בתחום הגיאומטריה עד שנת 1999, שבה ישנתי שנת צהריים והתעוררתי מחלום על צורה גיאומטרית. אני בא מהעולם של פנימיות, אני איש חינוך, בתיכון 3 יחל מתמטיקה, ופתאום מופיע חלום על צורה גיאומטרית. אני מתעורר בשנת צהריים על צורה שלא שמעתי על קיומה, לא ידעתי עליה בכלל. וגם מה שהסתבר שכל הידע הגיאומטרי הוא עבר לי בחלימה, זה נשמע קצת מוזר, ואז תוך חצי שעה מהחלום אני בונה, יושב עם קרטון ביצוע, מד זווית וסרגל, ובונה את היחידה שהופיעה לי בחלום. אני מראה אותה כי נורא קשה להעביר את הקסם הגיאומטרי דרך שפה, דרך מילים. המגע עם המיסטי הוא מגע שהשפה כבר אינה מתארת. אז זה מודלים ישנים, אני חוזר אליהם אחרי שנים, כך שזה אפילו מרגש אותי לגעת בזה. אבל כבר לאחר החלום שכל הצורה, לא ידעתי שלצורה הזאת יש שם, לא ידעתי שאני נוגע בשורשים של הגיאומטריה, וגם הגיאומטריה, בכלל לא שמעתי על המושג גיאומטריה מקודשת. ומופיע לי צורה שמסתבר שהיא ממש עמוקה בתוך רזי הרזים של הגיאומטריה והגיאומטריה המקודשת. ואז אני מתחיל לחקור אותה, ואני מגלה כבר התגלית הראשונה, שזה בעצם מודל רב-ממדי שמתאר את הצבעים, את היחסים בין הצבעים המשלימים ובין צבעי היסוד. יותר מדויק, בין צבעי היסוד והצבעים המשלימים. זה המודל הראשון בעצם שהתפתח, זה יום לאחר החלום, ואני בשוק מההרמוניה הזאת, שלא היה לי מילים ולא היה לי שפה בכלל למה שאני עושה בגיל 29, אבל במשך שנים אני אעבוד את הצורה הזאת, וזה יהיה כמו ימים אחדים, כי מבחינתי אני אתחיל לחקור ולנסות להבין מה מסתתר בתוכה. והתחלתי לבנות את זה בדגמים של זכוכיות, ולמדתי כל כך הרבה דברים בתחום הבנייה, וזה בכלל לא היה התחום שלי. אני בא מהעולם של עבודה סוציאלית וטיפול קבוצתי. אבל משנת 99 אני מתחיל לבנות ולפרק, ויש לי תחושה שבתוכה מסתתרת חלל יותר מסתורי, אני אגיד אפילו קודש הקודשים. לא ידעתי אז שאני עוסק בשורשים של הקבלה היהודית. סיפרתי למישהי אחרי 4 חודשים אחרי החלום, והראיתי לה את הצורה הזאת. היא אמרה, מה, זו צורה ידועה, קוראים לה מרכבה. תקרא יחזקאל פרק א'. פתחתי את יחזקאל פרק א', ואורו עיניי. וואו, כאילו פתאום נביא מתאר את המפגש שלו עם הצורה הזאת שנקראת מרכבה. ואז אני מנסה להבין, אני מבין שיש שם חלל פנימי, שיש שם איזה קודש קודשים מבפנים, ואני אפילו לא יודע מה אני עושה, אבל בונה מזכוכיות. ואז אני מגלה דווקא ידע שהוא לא תגלית גיאומטרית, שבתוך הצורה הזאת מסתתר חלל נוסף. מסתתר חלל מסתורי, שלקח אותי לתוך העולם של אפלטון עם 5 האידאות שלו. הבן אדם טען שיש אמת בעולם הזאת, והאמת הזאת היא גיאומטרית. ומשם זה מסע קצת מחושף לעבר הקבלה היהודית, אבל השורשים שלה, השורשים הגיאומטריים. הנביא יחזקאל היה נביא מאוד גיאומטרי, תוך כדי פירוק והרכבה, תוך 2-3 אני מגלה שיש פה יחידת קיפול, שהיחידה הזאת זו יחידה שבעצם יש לה תבנית מגנטית, שהסתכלתי על מולקולות המים והכל, פתאום ראיתי שהכל מסתדר לאיזושהי יחידה שקראתי לה יחידת קיפול ספירלית, והיא עושה את הסיבוב הזה ומתקפלת ובונה אין סוף צורות. היא מאחדת תהליכי קיפול ובנייה, תורה שלמה. מסתבר שיש תחום שלם במתמטיקה, תורת הרשתות. כתבתי מאמרים מדעיים, הגעתי עם זה לכנסים בינלאומיים בארץ ובעולם, שבעצם מצאתי יחידה שמאחדת תהליכי התקפלות
של המבנים הכי משמעותיים שיש בעולם של הביולוגיה המולקולרית, קיפולי חלבונים. זה נוגע בשורש של השורשים, וגם נוגע באמת האבסולוטית שמרוח יש גם יחסים עם החומר, שהגיאומטריה המקודשת היא חוליה מחברת בין האדם והיכולת שלו ליצור ולברוא מציאות. כמו שאני חוקר את ההתקפלות או את המעבר מהעולם הקונקרטי של גברים ונשים לעולם רב-ממדי, הבסיס של חקירת הדו-ממד והרב-ממד הוא סוד מאוד מאוד גדול בתהליכי הריפוי שלנו, הגיאומטריים והאנושיים. תודה רבה. תודה רבה, תמיר. בהחלט נושא מרתק, וכמובן יש לנו פה זמן קצר לדבר עליו, אבל נחזור אליך בקטע של השאלות.